תעשה שלום. לא, זה לא שומע. כן, כן. משם היינו ממשיכים? עכשיו אנחנו עושים את כל זה. בסדר, לא נורא. שחר, זה על הזה. אתה מבין, בגללך, שחר. או, איזה רעש, אה?
ביי. הטרקטורון יהיה מסריח, לא! בן שמן? בן שמן אמרנו איפשהו נתיישב נשתה קפה, הבאנו גם קפה בזה. מה אתה רוצה? בוריס אמר לי, תן לרואי פה קצת להשתולל עם ה... יאללה, אז נשאר פה. בוא תראה את החיין שלי אתמול פה. דקה תשתגח, חברים. נראה מה? הופה. וכנראה המראה הסתיר. יש מצב אחר הזה הסתיר, אני לא יודע. בחזרה נעשה עוד פעם. צצה, חבר'ה, צצה, בואו נע, אני לא מאמין שיהיה עד החורף עוד יום כזה, ממש מדהים, לא.
חם, לא קר, אתה נוסע אפילו, כשאתה נוסע קצת מהר, זה קצת אפילו קריב. ממש מדהים, מדהים. צאו לתאר, חבר'ה, צאו לתאר. בלי ללכלך את הטבע. הנה יוסף מרצור. אנחנו שמה לא עוברים, מוריס.